ברסלב זה לא מתערבב עם עוד דברים. ברסלב זה יסוד עולם, זה צדיק יסוד עולם, זה רבי נחמן בן פייגה. ברסלב וסמים לא הולך ביחד. גם ברסלב ורבנים לא הולך ביחד, גם ברסלב ושאר חסידויות לא הולך ביחד. לא הולך ברסלב עם סטטמר, לא הולך ברסלב עם גור, לא הולך ברסלב עם נטורי קרתא, לא הולך ברסלב עם אתרא קדישא, לא הולך ברסלב עם התחקות אחר חסידויות אחרות. ברסלב בא לנקות אותנו מחסידויות אחרות. גם עולם היהדות הוא צריך תיקון שלם. רבי נחמן בן פייגה הוא לא בא לתקן רק את החילונים ואת הפושעים וגם את הפוגמים. רבי נחמן בן פייגה בא לתקן את עולם התורה, את עולם היהדות, את אלה שחושבים שהם חסידות והם לא חסידות, את אלה שחושבים שיהדות נראית ככה והיהדות בכלל לא נראית ככה. רבי נחמן בא להחזיר למוטב גם את האברכים, גם את החסידים, גם את אלה שחושבים שהם עובדי השם. לא לשכוח שגם בבית המקדש עם ישראל היה עובד השם וזה לא עזר לנו. רבי נחמן בא לתקן את כל מה שהכרחנו בכל הגלגולים, גם בתוך היהדות. איך שעיוותנו את היהדות, שיבשנו את היהדות, לימוד התורה אצלנו השתבש ונפל מאוד, התפילה אצלנו השתבשה ונפלה מאוד, המידות אצלנו השתבשו ונפלו מאוד. רבי נחמן בן פייגה בא לתקן את זה. ואיך הוא מתקן את זה? בזה שאנחנו נעמוד מול השם יתברך ונבקש שהצדיק יתקן את זה. בזה שאנחנו נבוא לאומן ונעמוד מול קברו ונבקש שהצדיק יתקן את זה. רבי נחמן בן פייגה, הדבר שרבי נחמן בן פייגה הכי אוהב זה שאומרים אמת, שבאים לבקש עזרה, שבאים לבקש רחמים. חסידי ברסלב הם היו מבקשים עזרה, הם היו מבקשים רחמים, הם היו דופקים על הדלתות עוד יום, מבקשים חמלה, עזרה, רחמים. הם לא היו משחקים משחקים, הם לא היו חושבים שהם צדיקים, הם לא היו חושבים שהם כבר מבוררים ועובדי השם. ברסלב עוברת הרעלה המונית. ב50 שנה האחרונות מבול של מפורסמים של שקר שקראו את החסידות הזאת לחתיכות והפכו את החסידות הזאת לאין ספור מורה נבוכים ודעות כוזביות וסברות של שקר ואמונות כוזביות, והוציאו את כולם מהאיזון לגמרי. עכשיו מתעוררים חבר'ה צעירים שמתחילים לבעור ולצוץ ולהשתוקק לתיקון, להשתוקק למנהיג, להשתוקק לרבי, לקרבה אמיתית לצדיק, ורק מהם תבוא הישועה. המבוגרים של ברסלב הם כמו מקפיאים של גלידות. המשפיעים של ברסלב, כל אלה בגילאים המאוחרים, הם מצננים את המערכת מבפנים. כל אלה שנקראים חשובי אנש, הם מקררים את המערכת, הם לא נותנים לצעירים להתלהב, הם לא נותנים לצעירים לבעור, כולם רוצים לשלוט על כולם, רק מהצעירים תבוא התשועה. מהצעירים שיצעקו בשדות אנחנו רוצים את הרבי, מהצעירים שיבואו בהמוניהם לאומן והתחננו, רבי אנחנו רוצים תיקון, רבי אנחנו רוצים רפואה, רבי אנחנו לא רוצים ידיים זרות, רבי אנחנו רוצים את הידיים שלכם, הבטר בלא ידיים, אתם התפארתם ואני רופא אותה. הרבי שיכול להוציא מאיתנו את כל החיצים הרעילים של כל הגלות, של כל השנים, של כל מה שכל השנים, וכן, גם בתוך היהדות אנחנו רבועים בחיצים רעילים, אנחנו לא יודעים איך יהדות אמיתית נראית, אנחנו לא יודעים להאמין בהשם יתברך, אנחנו לא יודעים להאמין בצדיקים אמיתיים, אנחנו נפלנו מכל 70 פנים של התורה, אנחנו בתוך מבול של אפיקורסות, אנחנו צריכים להתחנן על החיים שלנו. רבי נחמן בן פייגה נברא לתקן אותנו, נברא לרפא אותנו. אי אפשר לבוא לרופא ולשחק אותה בריא. אי אפשר לבוא לצדיק ולשחק אותה הכל בסדר. רבנו רושם בספר המידות, יש להיזהר מלהראות חסידות לפני גדולים. אי אפשר לבוא לרבנו ולשחק אותה חסידים. צריך לבוא לרבנו ולהתחנן על החיים שלנו. זה הדרך היחידה שהצדיק הזה יכול לטפל בנו. גם בלימוד בספרים, אי אפשר ללמוד את הספרים של רבנו בצורה של מילים על דף, אותיות על דף. זה הכל אורות עליונים, יש שם תיקונים נפלאים. רבנו גנז שם רפואות עצומות, צריך לחפש אותם, צריך לבקש מהשם איזה רפואות הרבי גנז בתורה הזאת, צריך לבקש על קברו של רבנו, איזה תיקונים הצדיק גנז בתוך התורה הזאת. זה לא ספר חוכמה, זה לא לקרוא כמו באוניברסיטה, זה לא עוד ספר חסידות, שאר ספרי חסידות זה ספרי חסידות, לקרוא לספרים של רבנו ספרי חסידות זה ביזיון. הספרים של רבנו זה ספרים של גאולה, זה דבר השם ממש, זה דברי אלוקים חיים, וצריך לעסוק בהם ביראה, לבקש להעריך את הסחורה הזאת שנקרא ספרי רבנו, לבקש ללמוד בזה כראוי,
לכבד את זה כראוי, להתייחס לזה כראוי, להתנהג לזה בכבוד. ואיך מתנהגים לזה בכבוד? על ידי הבקשה והחיפוש, שמעריכים את זה, לא מחפשים עוד הספקים איך לסיים את זה, אלא מחפשים יותר לטעום את זה, יותר להרגיש את זה, וזה נעשה כשמתחננים להשם, כשמתחננים בציון, שהולכים לאבות הקדושים, אומרים לאבות הקדושים בקברי אבות, אנחנו צריכים את רבי נחמן בן פייגה, אנחנו גם כן זרע אברהם, יצחק ויעקב, שהולכים על קברי תנאים ואמוראים, ומתחננים שם, אנחנו רוצים תיקון, תילחמו עלינו שהצדיק הזה, נשמת משה משיח, יהיה נמשך עלינו. אסור לנו להקשיב לכל מה שקורה מסביבנו. רבנו אמר, אל תיתנו לעולם הזה להטעות אתכם, העולם הזה מטעה את כולנו, גם עולם החסידות מטעה את כולנו, גם עולם התורה מטעה את כולנו, זה הכל בלבול אחד גדול, אנחנו לא יודעים בכלל איך להתפלל, אנחנו חוטפים את התפילה יותר מהר ממכוניות מרוץ, אנחנו חוטפים את התורה בשביל לעשות להשתיק את המצפון שלנו, אנחנו מדקדקים אם יש פילטר במקווה, או אם עכשיו כהן יכול להיכנס פה, ומצד שני אנחנו מחריבים אחד את השני, עם הלשון שלנו, עם הפה אנחנו דוקרים אחד את השני, אנחנו השתגענו, אנחנו יכולים עכשיו לדקדק באיזושהי הלכה בין אדם למקום, ולדרוס בבין אדם לחברו, צריך להרים את העיניים לשמיים, להגיד להשם אנחנו צריכים איש אלוקי שיכול לאזן אותנו, איש אלוקי שיכול לרפא אותנו, אסור לנו להיות שקרנים, לפחות לא להכחיש את המצב של התיק שלנו, לפחות לא לחשוב שאנחנו חסידים, לפחות לא לחשוב שאנחנו עובדי השם, לדעת את האמת, השם אוהב אמת, הצדיק אוהב אמת, מי שיבקש באמת יקבל את הרבי מאמת, מי שיתחנן להשם אני צריך את הרבי באמת, הרבי יבוא לעזור לו, מי שיעמוד על קברו של רבנו, יגיד לו רבי אני צריך עזרה, רבי הסתבכתי, רבי אני לא יודע להתנהג, הרבי יבוא לעזור לו, אבל מי שיעמוד עם השקר שלו בהתבודדות, או יביא את השקר שלו לאומן, יכול להיות שאפילו המצב שלו יחמיר, הוא יהפוך להיות יותר משוגע, יותר מושחת. ברסלב לא מתערבב עם שום חסידות, ברסלב בא לנקות את שאר החסידויות, כל מה שהביא את כל הגלות, מעריך את כל הגלות, זה שאר החסידויות. ברסלב בא לנקות את שאר החסידויות, ברסלב זה הולך רק לבד, אין כזה דבר לערבב ברסלב עם עוד חסידות, ברסלב זה רק לבד, ברסלב בא לתקן את כל הפגמים של כל מה שאנחנו חושבים של איך יהדות נראית, בשביל זה רבי נחמן נברא, הוא נברא גם לתקן את היהדות, מה שהעולם קורא היום חסידות, זה לא חסידות, אין לזה שום שייכות עם חסידות. מה אתם חושבים, שהשם יתברך הוא אוהב אדמו"רים שאוכלים ושותים ושמנים כמו 4 אנשים ועושים טישים עם שירים שרק הם ואמא שלהם מכירים ולא יודעים כמעט שום דבר תורה, מידות מושחתות, חסידים אלימים, זה יהדות? ככה נראה יהדות? צריך להתעורר מהשינה, להתחנן על החיים שלנו, וזה מה שצריך להיות עיקר עבודת השם שלנו, זה להתחנן על החיים שלנו, לבקש עזרה, לבקש רחמים. השם יתברך פה, שומע תפילת כל פה, הצדיק פה, שומע תפילות של עם ישראל. עכשיו תבואו בהמוניכם לאומן, כל הזדמנות, אל תשאלו אף אחד, בזה לא שואלים, תיסעו לאומן, תקנו כרטיסים, תבואו לאומן. רבי נחמן מחכה לכולם, אין סלקציה. רבי נחמן לא בודק איזה גזע אתה, איזה חסיד אתה, איזה עדה אתה, רבי נחמן מקבל את כולם, רבי נחמן אוהב את כולם, רבי נחמן רוצה לעזור לכולם, רבי נחמן נשלח משמיים לתקן את כולם, גם בתוך ברסלב, גם מחוץ ברסלב. כולנו באותה ספינה טובה. גם אני, מה שאני מדבר, אני לא יותר מבורר מאף אחד, אני לא יותר באמת מאף אחד, אני לא יותר צדיק מאף אחד, אני לא יותר חסיד מאף אחד. כולנו פה חולים באותם מחלות, כולנו צריכים עזרה, כולנו פה משוגעים באותם שיגעונות, כולנו פה צריכים רחמים. אין פה כל מי שקצת מרים את האף על השני, ככה נראה יצר, ככה נראה בעל דבר, ככה נראה מפורסמים של שקר. אנחנו כולנו חולים, אנחנו בית משוגעים אחד גדול, אנחנו גן חיות אחד גדול, אנחנו זירת קרבות אחת גדולה, ומי שלא רואה את זה או שהוא עיוור או שהוא אוטיסט. צריך להתחנן על החיים שלנו, לעמוד יומם ולילה, אין פה שום דבר אחר. הישיבות זה בלוף, הבתי כנסת, הכל, זה הכל ערבוב, כל איך שהיהדות היום נראית, זה הכל בכאילו, אנחנו בכלל לא יודעים איך נראה טעם של יהדות אמיתית. זה הגיוני שכל העולם יקום בשביל לעשות כסף, כולם קמים לעבודה, זה עולם מתוקן, בתי חולים עמוסים, בתי משוגעים עמוסים, בתי סוהר עמוסים, בתי אבלים עמוסים, גזירת הגיטין, גיטין מתפרקים כל יום בתים, אנשים לא מתחתנים, מעוכבי שידוכים, כמה אוטיסטים, כמה נכים,
נראה לכם שעם ישראל זה מצב טוב? היינו אמורים ללכת ולזעוק, לקרוא את השמיים כמה אנחנו צריכים עוד פעם מנהיג כמו משה רבנו. לנסוע על קברות הצדיקים, להתחנן כמה אנחנו באמת צריכים מנהיג כמו משה רבנו. ורבנו, רבי נחמן בן פייגה אומר שיש עבודת השם כזאת, שכל אחד מחויב בה. זה לעמוד כל יום מול השם יתברך ולהתחנן להשם כמה אנחנו זקוקים למנהיג כמו משה רבנו. כן, יש עבודת השם כזאת. יש עבודת השם לעמוד מול השם כל יום, ורבי נחמן אומר שכל אחד צריך לעסוק בזה כל יום, לעמוד מול השם יתברך ולהתחנן שאנחנו צריכים מנהיג כמו משה רבנו, רופא כמו משה רבנו, רבי כמו משה רבנו, שיהיה לו כלים להתעסק איתנו, שיהיה לו כוחות להתעסק איתנו, שיודע להלוך נגד הרוח שלנו, שיודע להפריש לכל אחד מאיתנו דרך לפי שורש נשמתו. זה עיקר עבודת השם היום. עיקר עבודת השם זה לבקש איש אלוקי שיכול לטפל בנו כנגד אלפי מתחזים שמספרים לנו שהם יכולים לעזור לנו, ולא רק שהם לא עוזרים לנו, אלא הם גם מפילים אותנו עוד יותר אל תוך השול תחתיות. זה רק להרים את העיניים לשמיים, כמה מכורים לסמים, כמה מכורים לסטלות, עם ישראל במצב קשה. כל שני וחמישי אנחנו במלחמה עם אומה אחרת, ערב רב ציונים שולטים בנו ביד קשה, ביד רמה, יוקר המחיה. למה השם עושה לנו את כל זה? זה הכל נברא מהעוונות שלנו, מהחטאים שלנו. למה? שנרים את העיניים לשמיים, שנצעק, אנחנו צריכים את הצדיק, אנחנו צריכים איש אלוקי כמו משה רבנו, כמו שאז השם שלח את האיש אלוקי להוציא אותנו ממצרים. גם עכשיו אנחנו צריכים איש אלוקי שיוציא אותנו מהמצרים של ימינו, מעשיו וישמעאל של ימינו, מגוליית של ימינו. בקיצור, זה עיקר עבודת השם היום, ומי שלא קולט את זה, השם יעזור שיקלוט את זה, ויהי רצון שכולם יתעוררו מהשינה לדבר הזה. זה עיקר עבודת השם היום, זה עיקר הדבר שאנחנו צריכים לעסוק בו. כל טוב, שיהיה בשורות טובות. על מה אני צריך ללחוץ עכשיו? כוכבית או סולמית?